היו בני ראובן, זה גם כן בלי רעשה הכל. חוי ישראל. עכשיו אתה מספר, פקידי מת ראובן. אנחנו בפסט במין מורשאים. אני לא יודעת, אני לא יודעת, אני לא יודעת, אני לא יודעת. איזה תנאי הוא הצטר מטען עומד, דוזמן מיוצר? הצטר למגמן, אבל מדיעה ממחת השקל. נראות? הדיגה ממחת השקל. מי מוצאת על הצטר? בוא נראה מה כתוב כאן, ואם לי ראובן. אני אגיד לך מה שכתוב כאן, את המספר של כל אחד. ראובן הייתה שיש רבה. בוא נקרא, אבל היו בני ראובן. אז תגיד אתה. והיו בני ראובן בכל ישראל יתול בעצם. שוחסם מבייסר, בעצם מספר שימס, כל זכו מבייסר שלנו, ואנה כל יויס אצלו. למייסר זה אותו נוסח. כן. קודם למטה ראובן, למייסר ספרו. שיש רבה ארבעים. שיש רבה ארבעים. כן, אבל למייסר, אני מדבר עכשיו בעברית, 46,500, מה זה? 46? כן. 46,500 בחורים מעל גיל 20, עד 60, נכון? לא, עד 60? אל תגיד... מבין 20 שנה במעלה. גם... הלאה, לבני שימוי. אותו דבר. בוא תגיד, אותו דבר. אתה עושה למשפחת למייסר, בוא אותו פקודוב. כמה היה להם? פקודוב. אותו דבר. אבל מסתכל, ראובן לא כתוב פקודוב, כאן כתוב פקודוב. כן, השינויים יש כאן הרבה. או, מי מספר שם עושה, גולגוזם, קוזוכו מ-20 שנה, מה לכל יועץ לצובו? קודם, למה יש לך 950,300. כן, כן, שימון. שימון יותר גדול מראובן. כן. לבני גוד, אתה עושה למשפור את זה בסבוד, קודם, למה אתה גוד, 540,000, 650. קיצור, כל שבט באזור, 45-50 ומשהו. נחגב הייטר. בדיוק, אנחנו לא היו קטנים, אבל אני זוכר. הכי גדול זה דון. דון? שהיה לו בן אחד חושי. החושי מה זה היה ככה. ככה ככה, וממנו יצא הכי הרבה. כן, נגיד. לא, בלזן, בלזן, דון זה הכי גדול. נו, זה רגע, זה הולך להיות... כן, אמרתי לך, זה הכל, עד כאן אתה יכול לגמור. זה כל המספר. היו כל הפקודים, שיש בו יצא להם, זה כל הפקודים של כולם. אוקיי, אז נעבור, אז נעבור. כן, לא, תגמור, והיו פקודים, תגיד את המספר של כולם. והיו כל הפקודים 600,000 ו-13,000 ו-15,000. והלווים... אז למעשה היה קצת יותר מ-600,000. זה הישראלי בלי הלווים. 600,000 ו-3,550. אז למעשה היה 3,550 יותר מ-600,000. כלומר, 600,000 היה קצת יותר. לא, 600,000 היה בצעס מצרים. כאן זה כבר... מה, הם גדלו כל כך מעט בשנתיים? ריבוי טבעי כל כך קטן? דרך חיים ראיתם למה גם קצת. כמה בעיגל אמת. העיגל גם אמת. אתה מבין? כאן המספר הזה. אנחנו עושים בלי. בסדר.